שני ציפורים, ואנחנו נבוא וגם קאי, קאי יעץ. ואנחנו נבוא לעוף בין הלכים של הציפורים. בואו. ואחר כך נתחלף. בואו. שלום עץ. יא מאמא יא. שלום עץ. מה את? כמה? עץ? עכשיו רומי תהיה עץ, ומאיה תהיה עץ, וקאי יהיה ציפור, וטרה תהיה ציפור. איך ציפור? כנפיים אחורה, מקור קדימה, ועפים על קצות האצבעות. יופי. שלום עץ. אפשר קצת לשבת בין הענפים? יופי. מישהו עוד רוצה להיות ציפור בין הענפים של העץ רומי? אתה גם רוצה להיות טרה למה אתה רוצה להיות? טרה, אריה. אריה? עוד מעט נהיה אריה. אוקיי, עכשיו בואו נהיה כולנו שם.